שבוע טוב ושנה טובה לכם, אזרחי ישראל. לפני חודש הבטחתי שנשנה את מאזן הכוחות בצפון, וכך אנו עושים מאז. במשך 11 החודשים שקדמו לכך, התמקדנו בחזית אחת. מיגור הכוח הצבאי הרצחני של חמאס אחרי הטבח הנורא שהוא ביצע בנו ב7 באוקטובר, והשבת כל חטופינו, מהם השבנו הביתה 154. באותם חודשים, תושבי צפון הארץ שאותם פינינו כדי למנוע טבח דומה בגבול הלבנון, אותם תושבים ספגו מתקפות בלתי פסקות של טילים, רקטות, כטב"מים, פצמ"רים. אף שהגבנו להתקפות הללו בעוצמה, לא היה די בכך כדי להחזיר את הביטחון בצפון, לא היה די בכך כדי להחזיר אותם הביתה. אבל התחייבנו להחזיר אותם הביתה, לחיים פתוחים ומלאים בערים, במושבים, בקיבוצים שלאורך גבול הלבנון. לפני כחודש, לקראת סיום השמדת גדודי החמאס בעזה, התחלנו במימוש ההבטחה שנתתי לתושבי הצפון. חיסלנו את נסראללה ואת צמרת חיזבאללה, חיסלנו את מפקדי כוח רדואן שתכננו לפלוש לגליל, לבצע באזרחינו טבח גדול יותר, נורא יותר, מזה של 7 באוקטובר. השמדנו חלק גדול ממערך הטילים והרקטות שחיזבאללה בנה במשך שנים. ובימים אלה, חיילינו הגיבורים משמידים את מערך מנהרות הטרור שחיזבאללה הכין בסתר בצמוד לגבולנו. אף שעדיין לא השלמנו את הסרת האיום, באופן ברור שינינו את מהלך המלחמה ואת מאזן המלחמה, ועוד ידנו נטויה. אתם זוכרים שנסראללה נהג ללגלג עלינו. הוא קרא לנו קורא עכביש. הוא, ולא רק הוא, העולם כולו, גילו את גידי הברזל של מדינת ישראל. מדינה חזקה עם צבא חזק, נועז ומוסרי. מדינה שנחושה להגן על עצמה מול כל איום. זה כולל גם את האיום מאיראן, שעומדת מאחורי כל ההתקפות עלינו. מעזה, מלבנון, מתימן, מעיראק, מסוריה, וכמובן מאיראן עצמה. איראן כבר פעמיים שיגרה על שטחנו ועל ערינו מאות טילים, בהתקפת טילים בליסטיים מהגדולה בהיסטוריה. אף מדינה בעולם לא הייתה מקבלת התקפה כזאת על עריה ואזרחיה, וגם לא מדינת ישראל. לישראל החובה והזכות להגן על עצמה ולהגיב על התקפות אלה, וכך נעשה. אזרחי ישראל, לפרוס עלינו השנה החדשה, איננו שוכחים, ואני לא שוכח, את 101 חטופינו בעזה, שאנו מחויבים בכל מאודנו להשיבם הביתה. תמיד נזכור את גיבורינו שנפלו בעזה ובלבנון, כולל בימים האחרונים, במלחמת התקומה שאין צודקת ממנה. יחד נעמוד, יחד נלחם, ובעזרת השם, יחד ננצח.